האם מותר למכור פיצה עם נקניקיות פרווה למי שבקש נקניקיות בשריות? הגמור שלנו שב בסדף ס"ה אומר את מי שנשרו הבגדים שלו לתוך מי גשמים, הוא שוטח אותם, אבל לא, שלא, לא, לא בפני אנשים אחרים, בשום מרעיתיים, שיחשבו שהוא חיבס בשבת. בספר בפריו מתוק, פרשס כי על הפסוק "לסיבה שגדי בחיל הביא מוי" הוא מביא שאלה, שאלה מעניינת. התקשר בעל פיצה לרב זילברשטיין, והוא מספר לו שהוא קיבל טלפון מקודם. אז מתקשרים אליו מאיזה מקום שהם עושים אירוע למאות אנשים, והם רוצים להזמין אצלו כמה עשרות מגשים של הפיצה המובחרת שלהם, אותה פיצה שראו בפרסומת, פיצה עם גבינה צהובה כמובן, והשם ירחם עם נקניק בשרי. לרגע הוא אמר, הוא חשב בה, איך הם הגיעו אליו, והוא נזכר מיד שהפרסומת של הפיצה שלו לידה הייתה במקום אחר, עוד פרסומת של פיצה אחרת. אותה פיצה שמוכרים את הבשר בחלב, והם טעו בטלפון. אז הוא אמר להם שהוא צריך לבדוק אם יכול להכין להם כזה כמות לתאריך שהם רוצים, ובינתיים הוא מתקשר לרב לשאול, איך אפשר לעשות כזה דבר? הם בכלל מתכננים לאכול בשר בחלב? יש הלוכה שגם אחד על התכנון של לעבור איסור אסור לעזור לו, אפילו אם הוא לא יעבור את האיסור. על עצם המחשבה, ויש פה את העניין של מרעית עין. עונה לה להרב זילברשטיין במתק לשונו, אדרבא ואדרבא, יכין להם ויכין להם. הוא אומר לו, הרי אותם יהודים השם ירחים הולכים לעבור על איסור נורא ואיום. איסור של בשר בחלב, איסור דאורייזה. כך גם המבשל, הרי כידוע כי שאיסור בשר בחלב נאמר שלוש פעמים על, על הנאה, על בישול ועל אכילה. אז גם המבשל יעבור על איסור דאורייסה, גם אותם האוכלים. ואדרבא, כל העניין של מרית עין, זה במקום שאי אפשר, שאי אפשר בצורה אחרת. וזה איסור הרבה יותר, הרבה פחות, פחות חמור. איסור דה רבונן מאשר האיסור דה אורדה של בשר בחלב, ואדרבה, יזכה אותם ויגרום להם שלא יעברו על אותו איסור נורא. כמובן, שלא ייקח להם מחיר שעולה בשרי, שלא יהיה בזה משום עינוי, אבל אדרבה, יכין גם יכין את אותם עשרות מגשים.